הגיע הזמן לאיזה גבר בתוכנית הזאת. אני לא נחשב. עוזי חיטמן! ראיתי איש נובר ומחפש את כבודו ונאחז בכל חיוך קלוש ואיש אחד אחר מחבק את הבקבוק במסע ארוך אל הייאוש וממול על הקיר פוליטיקאי מדושן יורה חרוזים באוויר מן הפוסטר הישן שיבואו הבחירות, ידלקו כל האורות ויציפו את הבית שלי ועל הפוסטר הדהוי ידיקו לי סיכוי חדש עטוב בצלופן צבעוני מה אכפת לך ממני? אכפת לך ממני שאני אהיה ממתי אתה חושב עליי? ממתי אני חסר? ולו הייתה בך טיפה אהבה, היית אומר אהבה זה כל הסיפור אהבה זה כל הסיפור אהבה זה כל הסיפור אהבה זה כל הסיפור היו לי חלומות, עזבו אותי מזמן אולי הייתה זאת נשאלה אלוהים לצד שלי אמרתי מה יכול להיות אני הרי המסכולה בסגול אחד נבחר נכנסתי למסך ויצא אל הכיכר ועזב אותי וברח בניתי ועשיתי ויסמתי והקמתי ונלחמתי רק למען החור זה נשמע כל כך מוכר, כבר שנים אותו דבר לא יודע אם לבכות או לצחוק מה אכפת לך ממני? ממתי אתה חושב עליי? ממתי אני חסר? כי בין לבין אני אינני הייתה בך טיפה אהבה, היית אומר אהבה זה כל הסיפור אהבה זה כל הסיפור אהבה זה כל הסיפור
אורי. אהלן. שבת שלום. שיר נהדר. תודה. אתה כתבת? כן, גם הלחנתי. אתה מוכשר. תודה. יופי של שיר. אתה יודע שאני מרגיש טוב סוף סוף מדבר איתך. לא ידעתי פה ערב מה קורה, מי אני מדבר, גבר, אישה, אישה, גבר, בלבלו אותי לגמרי. תגיד לי, גם אלה עם החוזרים בתשובה שפרסו לי את החיים. תגיד לי את האמת, יש לנו סיכוי נגדן? בחיים לא. בחיים לא. א', אתה שאלת מקודם על זוגיות. כן. אין זוגיות בנישואים. מה זאת אומרת? היא תמיד באה עם האמא שלה. תמיד אנחנו נגד שתיים. אבל אתה חי טוב, אתה חי טוב. מצוין. כל האומנים שהיו עד עכשיו גרושים, אתה חי טוב. נשוי 18 שנים. כן. אשתי עוד לא יודעת מזה, אבל... יוצא אלבום חדש? יוצא אלבום חדש שנקרא מתוך... יצא לפני כחודש, שנקרא מתוך תוכי. מתוך תוכי. 12 שנים. לא ידוע, צריך לקבל דוח בקרוב. אתה מאחל עצמך, נגיד, שימחר כמו הקלטת שעשית לילדים? הלוואי. כמה הגיע? מדובר למעלה מ-200,000 עותקים. לא היה כזה דבר בארץ? לא. אין תקדים. 200,000, אין בית כמעט שאין בו את הקלטת שלו. אמת. אז אולי אתה בכלל מתאים לילדים? ולי ילדות גם, אני חושב. עוזי. דיברנו על נשים היום. כשאני אומר שאתה מתאים לילדים, אני מתכוון שאתה כמו סטיבן שפילברג, שבעצם עושה סרטים לילדים שמבוגרים אוהבים. כי השירים שלך יש בהם נאיביות מהממת. כאן נולדתי, כאן נולדו לי ילדיי. שירים... זאת אמת פשוטה. יפים. אמת פשוטה, אם היא נאיבית, לא רע להיות נאיבי, לדעתי בימינו אלה. וכיוון שאני מכיר אותך באופן אישי, אני יודע שאתה לא כל כך נאיבי, אז למה להמשיך בשיחה? לך הביתה, תודה רבה שבאת. שבא שבא. חכה.